טוב, יש פה אמנם רבי קומות, ראיתי גם פה איזה אגם, סוג של, אבל אנחנו בפתח תקווה, וכאן תמיד, כבר למדתי, הכל הפוך. מקדש, כשר, טוב שאני לא כהן. שלום. היי, מה נשמע? בסדר. הגעתי למקדש, כן? נכון מאוד. למה אנחנו מתפללים במקדש פה? לבשרים טובים. לבשרים. הרבה בשרים טובים. ברוכים הבאים למקדש, שלום רב, ארוחת הטעימות שלנו, חוויה 250 שקל לסועד, וזה כל האוכל, וואי וואי. טוב, צריך להתייעץ איתו, יש פה המון דברים. מה נשמע? בסדר. מה זה? זה ג'ורג' בעצם. מה זה אומר? הוא אמור לעזור לך בעצם לבחור מה שאתה רוצה. הבנתי, וואי, רק בפתח תקווה הדברים האלה. אתה מבין שזו פעם ראשונה שלך בעצם עם ג'ורג' פה? פעם אחרונה גם כנראה. אני רוצה מים מינרלים מוגזים, אז ג'ורג' לא עוזר. הבנתי. אז בטח קצת על התפריט בעצם? כן, מה... ראיתי שיש משהו של זוגי, טעימות, אבל אנחנו לא זוגי. זה בעיקרון 250 פר בן אדם. אז מה אני מקבל? כל מיני... יש לך מבחר עמוס בוש, זה בעצם טעימות קטנות בביס. יש לך 3 מנות אחרות, שזה בעצם הפתעה. יש לך את הג'פניז ברבקיו, שזה בעצם המיוחד שלנו יותר. זה בשר נע לגמרי, פרוס לחתיכות בעצם. אתה מקבל אבן בזלת של 600 מעלות, שאתה צורב את זה על המקום. אז יאללה, בוא נעשה את זה. אז בוא ניקח את הטעימות בשרים, נראה לי. ואיזה ראשונה תרצה? מה ההבדל בין הסשימי לסביצ'ה? הסשימי לברק זה מנה חדשה, היא קצת בעצם מעושנת קלות, הסביצ'ה לעומת זה לא מעושן. אז יאללה, בוא ניקח אותה. וניקח איזה אלכוהול, מה לא? אלכוהול, מה אתה רוצה? יין אדום? כן, אנחנו על בשרים. בסדר גמור. ג'ורג' אני אשים לך פה לקומפניון שיהיה לך בעצם, שיסתכל עליך. ברור, הוא עוזר לך. תהנו. ג'ורג', אתה מכיר את המשפט של שייקספיר להיות או לא להיות? זה ככה עבד, דיברו עם גולגולת. במקרה שלך זה... למה לבוא לפתח תקווה? שלום לך שוב. בבקשה, קצת לימון בעצם תרצה, באהבה. לפתוח לך את הבקבוק? כן, באהבה. כל הזמן אהבה, מה יהיה? חייבים אהבה קצת, לא? אבל אי אפשר יותר מדי אהבה. לא, צריך פעם אחת אהבה, ואחרי זה אנחנו נעבור לחיבה. חיבה זה גם טוב. באהבה. לא, נסיק, חיבה. אמרת באהבה. חיבה. עוד פעם אחת תהיה פה אהבה, זה הופך לשנאה. שמעת, ג'ורג'? אמא שלך, אני רוצה פשוט שקט, לעוף מפה ולנוח. בבקשה. זה הלב בעצם, שיסוי, יש לנו פה את הטרטר בעצם, יש קוויאר סויה מלמעלה, ויש לך שומה בטופיק, ובעצם זה קרם פרש. אתה לוקח את זה, עושה רולינג, כביכול כמו בסושי, ולוקח את זה בביס אחד. וואי, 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 וואי. כן, זה לא קוויאר של חיתקן, בואו נירגע. יש פה חמציץ, שהופך את הכל לחמוץ מאוד. הדג לא מורגש כמעט. לא יודע אם יש לך 3 מנות ראשונות לרענון השך, תביא אותן ביחד, לא כל מנה רבע שעה. יש חיים מחוץ לפתח תקווה. בבקשה, זו המנה השנייה שלנו בעצם. זה מסוי מדבש, יש לך את בעצם האבז המעושן והכבוש, יש לך בטמון. וואו, אני לא יודע מה לעשות עם הדבר הזה. זה כאילו מרגיש פתאום במסעדה יפנית או מסעדת בשרים, מה הקשר? עד שיגיע השלישי אני כבר אמות. נחמד, מתקתקות עם האישון. לא הבנתי את הקונספט, אבל למה אני צריך לקבל את זה? כי אני לא באיזה מסעדת משלן עכשיו בשבוע בערב, שותה את האפרטיף ומחכה לאוכל. מה זה קשור? זו המנה השלישית שלך. פה יש לך בעצם את הטרטלט עצמו, קרם בעצם שעשו מקטירס. משהו במקוויאר מתחבא פה. הקוויאר? נכון מאוד. לא ראיתי ששמת לב. בכל המנות היה קוויאר. נכון מאוד. תודה. בטמון שיהיה לך. ביצת דינוזאור. חיטה. אורז, לא, אני לא יודע מה זה. זה נורא. בצק מתקתק של עוגה, קרם מלוח וביצי דגים. מה הקשר? בבקשה, והמנה הראשונה שלך פה. טונה אדומה, קצת סום, צ'יפוטלה, קרם גזר, אורז מטריות. וזה ציר דשי בעצם חם, שאנחנו שמים בעצם מעט שיהיה לך ציר יפהפה. תראה.
יש פה כבר בלבול מושגים, מה זה סביצ'ה, מה זה דשי, מרק, לא מרק. ברור לכם שכל החלק הרטוב פה למטה, אני לא יכול אפילו לטעום אותו, כי זה מה שיש לי. אחת הבעיות המרכזיות בדגים נעים, שצריך נורא להיזהר על הטעם. ככל שאתה מוסיף יותר תבלינים ויותר טעמים, אתה פשוט לא יכול לאכול אותם. אתה יכול לאכול, אבל אתה פשוט לא מרגיש את הדג. וכאן גם כשלוקחים אפילו את הקוביית טונה בלי שום דבר, רק בגלל כל הרטבים, בקושי מרגישים דג, מרגישים את כל השאר. גם מוזר לקבל סביצ'ה קרה, נודל חם, דשי חם. בקיצור, יש פה מיזוג תרבויות שלא עובד גם פה. אני מקווה שבבשר אין לי הפתעות כאלה. איך בינתיים? תראה בביקורת. בביקורת. אוקיי, נראה בביקורת. מה עם הבשר שלנו מגיע? עכשיו, אני צריך לקחת לך את זה, אבל לפני זה יש לנו סורבה, זה המרעין חייך שלנו. כן. אוקיי. בבקשה, זה המרעין החייך שלך בעצם. סורבה? נכון מאוד, זה עשוי בעצם פירות ויין. תודה רבה. יותר? אתם יודעים כמה שנים לא אכלתי סורבה בין ארוחות? זה כאילו שיטה של פעם, של המטבח הצרפתי להפריד טעמים. לא רלוונטי היום כבר. שלוק אחד מזה גומר את העניין, אבל זו הייתה אופנה בשנות ה-70 בתל אביב, אז בשנת 2022 זה הגיע לפתח תקווה, זה טוב. רך מדי. בשביל סורבה כשר. אני חושד פה בכל מיני מחמאות ומרגרינות. אבל טעים דווקא. מצאנו מנה טעימה. בבקשה. יש לך פה בעצם 3 בשרים. היום יש לנו את הפיקניה בעצם, את הדנבר ובעצם את האיירון. מה שאתה אמור לעשות בעיקרון זה לקחת את השומן של הפיקניה עצמה ולשים את זה קצת, כי זה כביכול כמו השמן. ופה יש לך בעצם פירים, חלב קוקוס וקרי צהוב. יש לי עבודה, אוקיי. לאט לאט. תודה רבה. זה חם, אתם לא מרגישים את החום המטורף של הדבר הזה? טוב, צריך לצרוף את השומן, לא? איזה ריח. יש להם פה עברור טוב, וואי, תראו מה הולך פה. צריך להסריח. מקווה שיש לכם פה עברור טוב. מה זה? אם יש פה עכשיו 20 שולחנות שעושים את זה, הם מתים. הלך עליי. כל הבגדים לכביסה, כאילו חזרתי לעשן. ישנתי לפני 30 שנה. טוב. זה משחק שאני לא כך אוהב, האמת. יודעים, זה מסוג הדברים שחושבים על הנייר, על קונספט, אומרים, וואו, זה יהיה כזה מדהים, אבל לא בודקים. תחשבו, 20 שולחנות עם כל העשן הזה, צריך פה מין דפים כמו במטבח להיפטר מהעשן, ותאמינו לי, מסריח. אז על הנייר זה נראה נחמד, אבל החיים יותר מסובכים. בשר טעים, טוב, נתנו לי נתחים מובחרים, בדיוק המידה שרציתי, אבל הבנתם את הבעיה. וואו, יש פה שום בשביל לחסל לך תחך. זה חריף. אני חושב שיש פה שום. וואו. אוי ואבוי. אני אתן עוד חתיכה אחת באהבה. אחת הסיבות שבאתי למסעדה זה שראיתי עשרות, אולי אפילו מאות כוכבים, 5 כוכבים בגוגל, שאנשים דירגו, וזו רק מסעדה חדשה. ואז פתאום אני קולט, חבר'ה, זה לא חוכמת ההמונים, זה טיפשות ההמונים מה שקורה פה. איך זה יכול להיות שמאות אנשים נתנו 5 כוכבים למסעדה שרק נפתחה, שעוד מחפשת את עצמה כמו שאתם רואים? סמכו רק על ניב גלבוע, ועל הספר החדש שלי למשל. קינוחי המקדש. כן, יש לנו בעצם 5 סוגים של קינוחים. חלקם אנחנו מכינים את זה פה, חלקם בעצם אנחנו מייבאים את זה. מה אתם מכינים פה? את הקרם ברולה ואת הסורבה. אז בואו ניקח את הקרם ברולה. באהבה רבה. יופי. אהבה. לפי דעתי, הקג"ב היה מכניס לכלא על דבר כזה. כל הזמן להגיד באהבה. ברוסיה לא מחייכים. אתם יודעים שלחייך ברוסיה זה אומר שאתה אידיוט או ליצן. ככה מגדלים אותך. אז אהבה. בבקשה, זה בעצם הדזרט האחרון שלך, קינוח. טוב, יחסית לקשר זה טעים, אבל זה עדיין קשר, הייתי מעדיף את
השמנת הרגילה, ולא קוקוס. אבל יחסית לקינוחי הפרווה, עובר. בבקשה, זה החשבון שביקשת. תיבת המטמון. נכון. תודה רבה. באהבה. טוב, יש לנו 250 זה הדיל, אבל אני מוסיף את היין 58, אז זה 308 שקלים. באהבה. אין ספק, זו אחת המסעדות המוזרות. מה תגידו למשל בצק מתקתק שהולך עם קרם מלוח וביצי דגים, או סביץ' שהיא גם חמה וגם קרה, ואפילו הבשר שהיה טעים חנק אותי בעשן 5.5 במדד שלנו.